איך לא להתחיל עם אישה? אתמול אני מקבלת הודעה במסנג'ר בפייסבוק. את נראית טוב, רוצה להכיר אותי? ואני ככה, בדרך כלל עונה, גם כי מישהו פנה עליי וזה לא נעים לי לצאת הביץ' המגעילה, שישר חוסמת או נותנת בראש, אני כותבת תודה, נשואה ולא מחפשת קשר. ואז הוא כותב לי, מה מפריע לך שאת נשואה? לי לא מפריע שאת נשואה, אני מאהב טוב. ואני מסתכלת ואומרת, בוא נע. הבן אדם הזה לא מבין שיווק. הוא מנסה למכור לי את השירות שלו, לתת לי את המיניות שלו. ואני בכלל לא מעוניינת לקנות. ואיזה מסע ומתן זה, וזה לא עובד ככה. כמו שאני לא אלך לבן אדם שלא מכירה ברחוב ואגיד לו, אני מוכר את הבית שלי, רוצה? אני מוכר את האוטו שלי, רוצה? אני יועצת זוגית, רוצה? אני עושה פגישות אישיות לגברים ולנשים בשביל שעזור להם לשפר את החיים, רוצה? אני גם לא מתנפלת ככה על אחרים, זה לא עובד ככה. והרבה פעמים אני מוצאת גברים שהם מתנהגים כאילו עצם זה שהם פנו אליי ונתנו לי איזושהי מחמאה על המראה שלי, זה אומר שאני צריכה להודות להם על זה שהם כאלה חמודים. ואני אמורה פשוט להתלהב מזה שהם מעוניינים בי, ואיזה כיף שהם שמים לב אליי. זה לא עובד ככה. לא עובד ככה עם נשים, עם גברים שכותבים לי, אני אוהב נשים, הם בנות 40, 50, תודה רבה. לא מעוניינת. וזאת לא הגישה להתחיל עם נשים. לא יודעת, אותי זה מעצבן. בואו נגיד ככה, לא המשכתי את השיחה איתו, וגם לא נפגשתי איתו, לא למטרות דיבור, וגם לא למטרות סקס, כי הוא רוצה, לא, ממש ממש לא. כי זאת גישה גברית לוקחת. נתתי לך מחמאה, עכשיו את צריכה לשכב איתי. וזה לא עובד ככה. לא יודע, אצלי בכל אופן זה לא עובד ככה. אצל נשים שמחזיקות מעצמם ויודעות בדיוק מה הן שוות, זה לא עובד ככה. ובכלל, גישה גברית של אני לוקח ממך משהו, בזה שאני מציע לך משהו שאת לא צריכה ולא רוצה, ואני משכנע אותך. למה את צריכה תכשיט כמוני? כי עובדה, נתתי לך מחמאה, אז יאללה, פתחי רגליים. לא, זה לא עובד ככה. מה שעובד עם נשים זה גישה אחרת. זה לא גישה שבאה לכבוש, זה לא גישה שבאה לקחת, זה לא גישה שבאה... לא, לא, לא. מה שעובד עם נשים, לפחות הנשים אינטליגנטיות, שמחזיקות מעצמם, שלא מתחננות לאיזה גבר ש... ייתן להם איזה מחמאה, זה אתגר אינטלקטואלי, זה איזשהו קשר מקדים לפני זה, זה איזשהו פלירטות, זה איזשהו משהו שהוא מעבר ל, הנה אני הגבר, יש לי זין, בואי, קבלי אותו. אני מסתרת שאני מדברת ככה בצורה כל כך ישירה, אבל די, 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 זה לא יודעת, זה לא עובד, אני לא חושבת שזה עובד, ואם זה עובד זה לא באמת. גושי בשר שמציעים לי, זה, לא, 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 לא. רכות. לא סתם אומרים את המילה ג'נטלמן, והישראלים לא יודעים מה זה ג'נטלמן. הם חושבים שאם הם גברים, יאללה, זה מספיק. לא. ג'נטלמן, ג'נטל מלשון עדינות. נשים לא אהבות שמגיעים אליהם בגישה כוחנית, בגישה לוקחת, בגישה של הנה אני, עכשיו תתפשטי. זה לא עובד ככה. ג'נטלנס, עדינות, התעניינות, סקרנות, לראות אותן כאדם ולא כאיזה גוש בשר לסיפוק צרכים. לראות נשים כבאמת משהו שהוא מעבר. יש לנשים רגשות, יש לנשים שכל. יש לנשים רצונות, יש לנשים... ככה צריך להתייחס לבני אדם באופן כללי. בין אם זה לקוחות, בין אם זה נשים, גברים. וזהו, אז ככה שיתפתי אתכם. מה דעתכם על זה? תכתבו לי למטה, איך נשים רוצות שיתחילו איתם. איך גברים חושבים ש... איך גברים אינטליגנטים כן מתחילים עם נשים... בואו נשנה קצת את השיח. במקום, הנה אני גבר, יאללה תתפשטי, נתתי לך מחמאה, עכשיו תתפשטי, אני אחלה מאהב. את לא יודעת מי אני, אבל עצם זה שאני התחלתי איתך, את צריכה להודות לי על זה. איך משנים את הגישה הזאת לגישה אחרת? איך כן? בואו תכתבו לי למטה הצעות, איך כן? מה כן עושה לכם את זה? גברים, נשים,
בואו נשנה את השיח, משיח לוקח, גברי, כובש, מצ'וי, ולדעתי לא מקדם, ואותי כאישה זה מגעיל, לגישה אחרת, מעניינת, וזה, בואו נתחיל לשנות את זה קצת. אז יאללה, תכתבו לי למטה מה דעתכם, וניתן רעיונות טובים, גם לגברים וגם לנשים.